למעשה הוא עדיין מבולבל, מצבו הנפשי מאוד קשה, לאור זאת אנחנו הפנינו אותו לצורך קבלת בדיקה פסיכיאטרית על מנת לבחון את כשירותו לעמוד לדין. החקירה עדיין בתחילתה, בימים הקרובים אנחנו נדע יותר על התיק הזה. הוא מסר לי גרסה חלקית שבשלב הזה אני לא יכול להתייחס אליה, אבל הוא עדיין מבולבל וחלקים נרחבים מהאירוע לא זכורים לו. מדובר על בדיקה פסיכיאטרית ראשונית בסך הכל, היא נותנת אינדיקציה לגבי מצבו הנפשי, אבל ראוי במקרים כאלו שיעבור בדיקה יותר מעמיקה. נערכה לו בדיקה בשנת 2011, ולמען ההגינות קשה לומר שיש לו רקע פסיכיאטרי. אתה רוצה להגיד לנו מה קרה? מונים לתורה, צמאי, זה מבט.